תחת החשבון שלי נוכל למצוא קטגוריות שונות, כמו הגדרות העסק, הגדרות מסמכים, הרשאות למשתמשים חיצוניים ועוד. הפעם נתמקד בהגדרות העסק שלי. הגדרות העסק שלי מציגות את כל הפרטים של העסק שלנו, גם אם אנחנו בתקופת ניסיון. בשדה פרטי העסק נמצאת תעודת הזהות של העסק שלנו, שם באנגלית, סוג העוסק, מספר העוסק והכתובת. רוב הפרטים ניתנים לשינוי ועריכה בכל מצב. אחרים, כמו סוג ומספר העוסק, אפשר לשנות רק בפנייה לתמיכה שלנו. כאן גם נוכל להגדיר האם הכתובת העסק באנגלית תופיע על מסמכים שנפיק באנגלית. בשדה פרטים שישמרו אצלנו אפשר להגדיר את תחום העיסוק או המקצוע שלכם ואת תאריך ההקמה של העסק. הפרטים האלה לא יופיעו על המסמכים שתפיקו. מדובר במידע שיעזור לנו לספק לכם את הכלים השימושיים ביותר בהתאמה לעסק שלכם. בשדה פרטי התקשרות תוכלו להזין את פרטי יצירת הקשר שיופיעו על המסמכים שתפיקו ללקוחות. תוכלו להזין פרטים כמו מייל העסק, מספרי טלפון ופקס, וגם את כתובת האתר שלכם במידה ויש. בשדה שליחת הוצאות בוואטסאפ תוכלו לחבר את מספר הטלפון שלכם לחשבון במורנינג ולשלוח חשבוניות הוצאה למערכת ישירות מהוואטסאפ. פיצ'ר ההוצאות שלנו מאפשר לנהל את הוצאות העסק יחד עם ההכנסות ולקבל תמונה מלאה לגבי הרווחיות של העסק בכל שלב. הוא גם מאפשר לכם לשגר הוצאות מכל מקום ומכל זמן, ככה שלא תאבדו אף הוצאה מוכרת בדרך. בשדה הבא תוכלו להגדיר את ברירת המחדל של תנאי התשלום ללקוחות שלכם. למשל, שוטף או שוטף פלוס 30, ולחסוך את ההזנה הידנית בעת הפקת המסמך. השדה הבא הוא פרטי חשבון הבנק, ובו ניתן להזין פרטים כמו קוד הבנק, מספר סניף, מספר חשבון ושם המוטב. הפרטים בשורה השנייה רלוונטיים בעיקר להעברות בנקאיות מלקוחות חו"ל, ותוכלו להזין גם אותם אם תצטרכו שיופיעו על המסמכים. כדי שהפרטים יופיעו באופן אוטומטי על מסמכי דרישת תשלום, כמו חשבון עסקה או חשבונית מס, מסמנים את הצ'קבוקס בשורה מתחת. מפיקים מסמכים ללקוחות דוברי אנגלית או לקוחות מחו"ל? כאן תוכלו להזין את פרטי החשבון וכתובת העסק שלכם באנגלית, וגם את פרטי חשבון הבנק לצורך העברה בנקאית. כדי שהפרטים יופיעו באופן אוטומטי על המסמכים שתפיקו באנגלית, תוכלו לסמן את השורה הבאה ב-V. זהו להיום. עכשיו תורכם להתנסות, ואנחנו זמינים תמיד לכל שאלה בצ'אט, במערכת ובאתר.